אנשים חושבים ברוורס. ברוורס. אני חושב לפעמים אנשים, הרב, אני חייב להתגרש מאשתי, היא מבזבזת לי כסף. אתם יודעים, פעם היה איזה אחד נאבד לו הכרטיס ויזה. כרטיס ויזה שלו נעלם, הוא לא מוצא אותו. יום אחד מתקשר אליו הגנב ואומר, תשמע אדוני, מחילה, אני רוצה להתבקש מחילה, אני גנבתי לך את הכרטיס, רוצה להחזיר לך אותו. לא, לא, תשאיר אותו אצלך, אח שלי, אתה מבזבז הרבה פחות מאשתי. קח אותו. תשתמש, אתה בסדר, אל תחזיר. אל תחזיר. הוא אומר לי, הוא מבזבז את הרבה כסף. אמרתי לו, תגיד לי, יש לך מושג כמה כסף אתה הולך לבזבז על גירושין? רבותי, אנשים משלמים 150-200 אלף לעורך דין, עם לב מר, עם כעס, עם מלחמות, עם, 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 עם ילדים פצועים בדרך. תגיד לי, אתה משוגע? זה שווה כסף? תשקיע בחיים שלך. רבותי, אם אדם היה מבין שהשמחה הגדולה זה להכיר במה שיש לי, שהוא הכי טוב, שאם השם נתן לי יותר טוב מזה, אל תראה בשדות זורים. כי הדשא של השני תמיד יהיה לך יותר ירוק. זה לא משנה מי. תדע לך, אתה מסתכל לחבר שלך על אשתו, איזה אישה. הוא מסתכל על אשתך ואומר איזה אישה. תגידו לי עכשיו, מי צודק? זה מטומטם וזה מפגר. שתי משוגעים. אתה לא יודע להסתכל מה יש לך בכיס? מה אתה מסתכל שם? בטח מבחוץ אשתו עושה דאווינים. נכנסת פעם לבית שלנו לראות איך מתנהג? בואי נה, אני אומר לכם, חיים כמו זוג יוני. כנס בפנים, תראה איזה עורבים יש שם, אתה לא תאמין. אתה תראה נשרים עם תופרים כאלה. מה אתה בבלת המוח? בבחוץ שעושים דאווינים? מאמי! כנס הביתה, תראה מה היא אומרת לו, היא מה שמך? מה מאמי, במבי? זה מה אתה אוכל? את זה אתה קונה? יש מלא אנשים משחקים בחוץ, רבותיי, תפסיקו. בואו נפסיק עם הקשקושים האלה, שאנשים נראות יפהפיות. יודע מה מתחבא להם מתחת? קמטים, חדשקונים, קדחת, שכין, ברד, הרבה חושך מכת בכורות. מה? הכל צבעים. רבותיי, היום צובעים את המציאות, צובעים את הבן אדם, הכל צבעים. מה אתה מאמין בשטויות? עזוב! והיופי האמיתי, רבותיי, זה פה. תדעו לכם, היופי האמיתי זה פה. זה הפנימיות, הגישה הנכונה, כבוד לבעל, כבוד לילדים, בית של עשייה, בית של הדדיות, בית של נתינה, בית של ויתור. מה שווה הכל, רבותיי? אני אומר לכם, אני יושב במשרד, אני בא לי לקרוא את השערות. בואי נה, בן אדם יושב, נראה לך מיליון דולר וכולו מכפור על החיים שלו, מה אשתו עושה לו, עושה לו בית ספר של החיים. הכל היא לומד מהסרטים האלה. מה זה, רב, מה אני אעשה? היא כל היום בסדרות הטורקיות, בסדרות של הטלנובלה. מה אני יכול לעשות? הוא שודק, מה יכול לעשות? אמרתי לו, תשמע, רחוב היום מסריח ברמות של דברים כאלה. הוא כבול, מה יכול לעשות? הוא שודק. כשאת גרש ממך, אני שונאת אותך, אני חסה עליך, אני מגעי, תעיז לעשות לי משהו, נראה אותך, תהיה גבר. איפה אתה אוכל? אישה יראת השם ותתהלל. תדעו לכם רבותיי, אנשים מבולבלים, מחפשים רק חיצוניות. לא אמרתי, אסור לך לקחת אישה שדוחה אותך. אסור לאדם, גמרא מפורשת, מסכת קידושין, אסור לאדם לקדש אישה קודם שהיא נראינה, שנאמר, ואהבת לרעך כמוך. מה קשור אהבת לך כמוך? שמראה בדבר מגונה ותתגנה הנה ויבוא לגרשה. והתורה אמרה, ואהבת לרעך כמוך. הפוך, בגלל שהתורה אוהבת את האישה ומכבדת אותה, אסור לך להתחתן בלי לראות אותה. סתכל, תראה מתאימה, לא מתאימה, מוצאת חן, לא מוצאת חן. מה זה להתחתן ככה? זה אסור. אז אנחנו צריכים להבין, רבותיי, מצא חן ועיניך, השתבח שמו לעד. אבל תדע לך, שקר החן ולאופי שהיראת אדוני תתהלל. אישה שיש לה יראת שמיים, היא מפחדת מהשם, היא לא תעשה איתך טעויות. מי שלא מפחדת מהשם, תקבור אותך.